יבוא אני מוצא מחסה, איך אתם יכולים לומר לנפשי, ברכי אל ההר שלכם כמו ציפור, כי הנה הרשעים דורכים קשת, מכינים את חיציהם על המיתר, כדי לראות מתוך האפלה בישרי הלב אם נהרסים מה היסודות, מה יכול הצדיק לעשות. יהוה נמצא בהיכל קדשו, יהוה בשמיים כיסו, עיניו רואות אף אפיו בוחנים את בני האדם. יהוה בוחן את הצדיק ואת הרשע, ונפשו שונאת את אוהב העוולה. הוא ימטיר על הרשעים מלכודות אש וגפרית, ורוח לוהטת הן מנת כוסם. כי צדיק הוא יהוה ואוהב מעשי צדק, הישרים יהזו בפניו.